לפרופסור פסיג ועופר מורגנשטיין שעביר את השרביט לפרופסור פסיג ולעופר מורגנשטיין מחברת פיוטר קוד שניהלו עבורנו את השלב השני. כמו שאמרתי קודם, נזף בי הצלם שאסור לי לעמוד כאן, אני צריך לעמוד עד כאן ואני לא מסוגל לקבל את ההגבלה הזאת. מתנצל מראש. כמו שאמרתי קודם, השלב הראשון עומד בפני עצמו. השלב הראשון נועד לסרטט איזשהו גבול של יכולות בעולם הטכנולוגי בנושא מאוד מצומצם. אני לא הסברתי למה המילה תוכנית הדגמה נמצאת כאן, ועכשיו זה הרגע להגיד שכשהגשנו את ההצעה היא נראתה יומרנית מדי ובצדק, ולכן ההחלטה של המכון הייתה לבחור נושא אחד ועליו להתמקד, להדגים עליו את כל קשת הפעולה, למעט שני דברים שהם חשובים מאוד בעיניי, אבל לא יכולנו לעשות אותם. האחד זה, כמו שאמרתי קודם, הכלי המחקרי שהוצג קודם הוא לא דינמי. הוא נוצר בנקודה אחת, אין לנו את היכולת החיונית שלו לתקן אותו עם הזמן. זה קל לעשות את זה, אבל זאת המגבלה של תוכנית ההדגמה. המגבלה השנייה הייתה שבחרנו רק נושא אחד, וראיתם את קבוצת החיזוי, שהיא עוסקת רק בעשרה נושאים, ומהם הוצאנו את שלוש התובנות שסיימנו איתם את המושב הראשון. השאלה הקשה, כאשר הנושא הזה הוצג למכון, הייתה מה עושים עם זה. והייתה התלבטות גדולה בינינו, עד שנכנסתי למשרד של פרופסור דוד פסיג בבר אילן ותיארתי לו את האירוע והתהליך שנתחיל אותו תכף, שנספר עליו תכף, נעשה בשלב השני בהובלה שלו. הרציונל מאחורי זה נשאר אותו רציונל. זאת אומרת, אני אומר את זה גם בגלל הערות ששמעתי בהפסקה. אנחנו לא מתיימרים, לא בשלב הראשון ולא בשלב השני, לתת איזה מרשם פל אחד ערכי שעובד תמיד והוא נכון למחר לביצוע. אנחנו כן טוענים שאת התהליך הזה אפשר לעשות אותו, אפשר לעשות ממנו, מערכת שמזינה את עצמה ושיוצרת תובנות חשובות גם לעולם של החיזוי הטכנולוגי וגם לעולם של המדיניות. העולם של המדיניות הוא מורכב בהרבה מעולם של החיזוי הטכנולוגי. ומה שאנחנו רצינו היה לאפשר מגוון גדול של נקודות מבט על אותו בסיס ידע טכנולוגי, וממנו לקפל לאחור מה נכון לעשות. כשאנחנו מדברים ברמת מדיניות של מדינה, אם היה מדובר בחברה, גם אם חברה גדולה, גם אם זה גוגל, גם אם זה טבע, גם אם זה חברה גדולה מסחרית, העולם היה יותר תחום מבחינת הגבולות שלו. ובמדינה נכנסים עוד הרבה מאוד היבטים, והשקלול שלהם לרמה של המלצה על מדיניות הוא הרבה יותר קשה. והסקפטיקונים במכון, שהם לא מעטים, ואני אומר את זה לשבח, לא לשלילה, כי הדבר הזה מחייב איזשהו דו-שיח כל הזמן. אמרו כל הזמן, רגע, אבל בשביל זה צריך תוכנית הדגמה. אנחנו יודעים שהנושא מורכב, ושאם נצא לאיזשהו דיון מנקודת מבט, אז נצא בסוף עם סט של המלצות. מה עושה את ההמלצות הללו יותר נכונות, יותר טובות, יותר... וכדי לעשות את הקישור הזה, אני אחזור בסוף ואנסה לקשור אותו שוב פעם. כדי לעשות את הקישור הזה צריך לזכור ממה יצאנו לדרך. תוך איזה תחושה יצאנו לדרך, ומה הראייה קדימה שעולה ממנו. עופר מורגנשטיין, בבקשה. תודה. אז אני שמח להיות פה היום. מקווה שכולכם אחרי הקפה והעוגיות רגועים, נכונים להמשך. אני אדבר על המתודולוגיה של השלב השני, לא אגע כרגע בתוצאות, יעלה ויבוא אחריי פרופסור פסיג,
והוא ידבר על התוצאות של השלב השני. אני רוצה לדבר על המתודולוגיה ואיך אנחנו מיישמים תבונה קולקטיבית בתהליך של גיבוש המדיניות שאותו ביצענו. מילה על חברת פיוטשר קוד, אנחנו עוסקים בהטמעה של חשיבת עתיד בארגונים. הרבה מאוד ארגונים רוצים לחשוב עתיד, חייבים לחשוב עתיד, אבל לא כך יודעים איך לעשות את זה. ואנחנו משתדלים לסייע להם בחשיבת עתיד עצמאית. מה היו מטרות שלב גיבוש המדיניות בפרויקט הנוכחי? אז קודם כל, באמת רצינו המלצה למדיניות ארוכת טווח בנושא של כלים בלתי מאוישים. ספציפית, זה היה הנושא שנבחר לפרויקט הזה. עוד רצינו שהמכון יתנסה בפעם הראשונה בחשיבת עתיד סדורה, ככלי נוסף בארגז הכלים שלו, שלא מיושם היום. אנחנו מקווים באמת שזה יהיה ניסיון ראשון, שיהיה לו המשך. לחשוב עתיד זה מאוד קשה. מאוד קשה, ויש שלוש סיבות מרכזיות למה זה מאוד, מאוד קשה לכל ארגון. הסיבה הראשונה שבנושאים קריטיים וגדולים ומהותיים תמיד יש מורכבות, מורכבות מאוד גדולה. גם הנושא שלפנינו הוא נושא מאוד מורכב, יש לו היבטים טכנולוגיים, אבל גם ביטחוניים וכלכליים ומשפטיים ואתיים ומוסריים, וקשה מאוד לחשוב ולייצר נקודת מבט מכלילה שמתמודדת עם כל ההיבטים האלו. דבר שני, קצב השינויים, במיוחד בעולם הטכנולוגי, ובטח ובטח בנושא שלפנינו, הוא קצב מאוד רציני, ואנחנו מתקשים לעקוב אחרי השינויים, אנחנו רופים כל הזמן אחרי הזנב של עצמנו, זה דבר שמאוד מקשה על תהליכי החשיבה. והדבר האחרון, החשיבה האנושית היא מאוד בעייתית בקשר לחשיבת עתיד. אנחנו חושבים לינארית, כלומר מה שהיה הוא שיהיה ובאותו קצב, אנחנו מתקשים לראות את הברכיים שהמציאות מייצרת לנו. ודבר שני, החשיבה שלנו היא מאוד מוטה. מוטה בגלל האישיות שלנו, ומוטה בגלל שאנחנו פועלים בתוך קבוצות שמטות את הדעה שלנו. מכל הסיבות הללו, האתגר של חשיבת עתיד בארגון הוא מאוד קשה, ואנחנו רוצים להביא את אלמנט התבונה הקולקטיבית לתוך חשיבת העתיד הארגונית, כדי לראות איך הוא פותר ומסייע לנו להתמודד עם הבעיות הללו. אז אנחנו מדברים על הטרנד שנקרא תבונת המונים או תבונה קולקטיבית, זה לא אותו דבר, אבל לצורך הדיון כרגע לא ניכנס לזה. ובסך הכל הוא אומר את הדבר הבא, קבוצות שבנויות נכון ופועלות נכון, יכולות להיות טובות יותר בתוצאות שלהן, באימוץ חידושים, קבלת החלטות, חשיבת עתיד ופתרון בעיות, מאשר מומחים בודדים או קבוצות קטנות של מומחים. זה עיקרון שאפשר להתווכח עליו. הוכח בלא מעט מחקרים, ועליו מבוסס הרעיון של התבונה הקולקטיבית. אבל התבונה הקולקטיבית הזאת של קבוצה היא לא דבר מובן מאליו, והיא גם לא מתקבלת בלי תנאים מתאימים. כי קבוצה יכולה להיות גם סוג של עדר, טיפש, שלא נותן תבונה בסופו של דבר. חייבים להתקיים כמה תנאים כדי שהדבר הזה שנקרא תבונה קולקטיבית יקרום אור וגידים. התנאי הראשון זה מגוון דעות. אנחנו מארגנים קבוצה שיהיה בה מגוון של אנשים, שנותן מגוון של דעות על הנושא המורכב שלפנינו. תזכרו את הבעיה של המורכבות. המורכבות של הקבוצה, אם היא בנויה נכון, יכולה לתת מענה למורכבות הנושא. ואנחנו מדברים על קבוצה, אנחנו מדברים על קבוצות שבין עשרות אנשים, לפעמים לעשרות אלפי אנשים. זאת אומרת, הטכנולוגיה של היום מאפשרת לעשות דיונים גם בקבוצות גדולות מאוד, ולא רק בקבוצות קטנות. הדבר שני הוא עצמאות. אנחנו משתמשים במתודולוגיות ובסוגים של טכנולוגיה שמאפשרים לנו לתת ביטוי לעצמאות של היחיד בתוך הקבוצה. כי בדרך כלל, בגלל הנושא של ההשפעות הקבוצתיות, הטיות וכו', אנשים לא נוטים להגיד את הדעה האמיתית שלהם בקבוצות. בקבוצות פיזיות שנפגשות פנים אל פנים. במתודולוגיות ובטכנולוגיות שאנחנו משתמשים בהן בתבונה קולקטיבית, אנחנו מנטרלים את הגורם הזה, למשל על ידי אנונימיות. כלומר, יכול לשבת בקבוצה שמדברת בדיון מקוון, יכולים לשבת שני אנשים, אחד מהנדס זוטר והשני מנכ"ל החברה, ולנהל דיון ענייני לגופו של עניין, בלי מורא ובלי עטיות. הדבר השלישי, ביזור. אנחנו מביאים לתוך הקבוצות האלו גם אנשים שהם מהשטח,
לא רק דרגי ביניים שהם מנהלים בדרג ביניים בצפונה, אלא גם אנשים מהשטח. למשל בקבוצה הזאת אנחנו הבאנו מפעיל של קב"ם מהשטח. לא רואה את התמונה האסטרטגית, אבל הוא חי את המציאות של הפעלת קב"ם. הוא יודע מה זה קב"ם מהפעלה אישית. והדבר האחרון, אנחנו רוצים מנגנון של קיבוץ, כי בסופו של דבר בתבונה הקולקטיבית אנחנו לוקחים דעות של הרבה יחידים ומקבצים אותם לידי אמירה קבוצתית קולקטיבית. מנגנוני הקיבוץ האלו הם יכולים להיות רבים, מותאמים לבעיה. אני אתן לכם דוגמיות קטנות. למשל מנגנון אחד נקרא שווקי חיזוי. שווקי חיזוי זה מנגנון שבו סוחרים בתחזיות, כמו שאנחנו סוחרים בשוק המניות, קונים ומוכרים את התחזיות, ובסופו של דבר מתקבע בשוק התחזיות מחיר לתחזית סלש מניה, שהוא למעשה משקף את ההסתברות שהקבוצה מעריכה שהיא תקרה. אז בתהליך של הסחר מחר הזה, שהוא תהליך אינטראקטיבי, כי אפשר לקנות ולמכור ולהרוויח גם בתהליך הזה, מתקבע תחזית קבוצתית. מנגנון אחר, מנגנון אופן העתידים, מאפשר לנו למעשה להבין את המשמעות וההשלכות של אירוע, החלטה או מגמה, על ידי זה שאנחנו מסרטטים שלושה מעגלי השלכות, ראשוני, שני ושלישוני, ולמעשה מנתחים את ההזדמנויות והסיכונים בהשלכות האלו על ידי קבוצה. והמנגנון השלישי שבו השתמשנו בדיון הזה, זה מנגנון הדיונים הקולקטיביים. זה מנגנון שמאשר לקבוצה לקיים דיון קולקטיבי על בעיה ואתגר מורכבים, ולקבל בסופו של דבר החלטה מוסכמת על כיווני פעולה רצויים בנושא הרלוונטי. נחזור רגע לשאלת הדיון שלנו. אני מזכיר, הוצגה לפני כן, כיצד על מדינת ישראל להיערך לאור מגמת הרחבת השימוש בכלים בלתי מאוישים לצורכי ביטחון, שאלה שהיו עליה לא מעט דיונים. זאת הייתה שאלת הדיון. זו שאלה גדולה, זו שאלה מורכבת, קשה לענות עליה תשובה מהמותן, ולכן אנחנו מיישמים תהליך של דיון קולקטיבי שעוזר לקבוצה להתמודד עם השאלה הזאת. המתודולוגיה שבה בחרנו להשתמש בדיון הספציפי הזה נקראת מתודולוגיה אימן דלפי, מיסודו של פרופסור דוד פסיג, שהמטרה שלה זה באמת לעצב עתיד מוסכם ורצוי לקבוצה. המתודולוגיה מכילה למעשה ארבעה שלבים. בשלב הראשון, הקבוצה לוקחת את השאלה הגדולה הזאת ששמנו לפניה, ולמעשה מעלה שאלות משנה שמפרקות את הבעיה הזאת וחוקרות את הבעיה לרמות פירוט נמוכות יותר ומדויקות יותר, שמולם הרבה יותר קל להתמודד. בשלב השני, הקבוצה לוקחת את השאלות האלו ועונה עליהן באמצעות רעיונות שאנחנו קוראים להם מגדי משימה, וגם מנהלת דיון בתוך מערכת אינטרנטית על כל אחד ואחד מהגדים האלה באמצעות מנגנון של הנמקות בעד ונגד. שני השלבים האלה למעשה פותחים את הדיון ומייצרים לנו בתהליך של התבדרות מעין סיור מוחות. השלב השלישי הוא שלב הערכה. אנחנו לוקחים את הרעיונות שעלו ומעריכים את כל הרעיונות האלו בתהליך אינטראקטיבי כדי למצוא את נבחרת הרעיונות הטובים ביותר, כאשר גם בשלב הזה יש תהליך של הנמקה, כלומר אני יכול להצביע, לדרג ולשכנע אחרים על ידי הנמקות למה ההצבעה שלי הייתה נכונה ואולי הם ישנו את דעתם. ובתהליך, בשלב הרביעי שהוא אופציונלי בדיון הספציפי הזה, לא הסמנו אותו, אפשר לבוא אל מול נבחרת הרעיונות האלו ולהציע מול כל רעיון כיוון פעולה כזה דרכים ליישומו. אז זאת המתודולוגיה שבה בחרנו, וכדי לממש אותה השתמשנו במערכת שמותאמת לנהל דיון במתודולוגיה הזאת, מערכת RTID. המערכת הזאת מורכבת למעשה מרשת של שאלות, רעיונות והנמקות. כמובן אני יכול לקיים דיון כמו שאמרתי עם מספר משתתפים בלתי מוגבל. אני יכול לאפשר להם לתרום לדיון הזה מכל מקום, להשתתף בדיון מכל מקום בארץ, בחול אם רוצים. כל אחד יכול לתרום בלי קשר לאחרים, בזמנו חופשי.
דיברנו על אנונימיות שמאפשרת לנו את העצמאות המחשבתית. האג'נדה צומחת מהדיון, ולמעשה בסוף הדיון אני מקבל תוצאה מתוך המערכת שהוא אותנטי, לא מישהו נגע בו, לא מישהו שינה אותו. דיון כזה, באמצעות מערכת, מאפשר לי גם שליטה מצוינת על הדיון. אני בתור מנהל הדיון יודע בדיוק בכל רגע נתון מה עושה כל משתתף, יודע בדיוק מה עושה הקבוצה, יודע לאתר את הפערים והחוסרים בדיון, ויודע לייצר תקשורת שמכוונת את הדיון בצורה הנכונה והטובה ביותר. אני גם יודע להגיד מה כל משתתף עשה ולנהל מנגנון של תמרוץ כדי להביא את הדיון למקום הטוב ביותר. יש לכם פה דוגמה, כאן מסך שליטה ובקרה של המערכת. מי זה המשתתפים בקבוצה? אז בגדול, בדרך כלל בעלי ארגון, בעלי העניין בארגון, הם רבים ומגוונים. יש לנו בדרך כלל את העובדים, אבל יש לנו גם לקוחות, וארגוני עובדים, ורגולטור, ואקדמיה, וקהילה, וארגוני סחר, וספקים, אפילו ארגונים מתחרים, ואת כל אלה אני יכול להביא לתוך דיון, כי לכל אחד מהם יש נקודת מבט שונה ותורמת לדיון. ואכן פה גם בדיון שלנו, הבאנו, זה פרויקט קטן יחסית, פרויקט הדגמה, כתלות במשאבים ובתקציב, הבאנו כ-30 משתתפים רשומים, שהגיעו מעולמות תוכן של צבא, חברה, משפט, טכנולוגיה, מדיניות, כלכלה, גם מתוך המכון וגם מחוץ למכון, וכולם השתתפו ביחד בדיון בצורה שווה, אנונימית, לגופו של עניין. כקלט לדיון, למעשה לקחנו והבאנו את כל התוצר של השלב הראשון, שלב החיזוי, גם את התוצאות הראשוניות וגם את הנחות העבודה שיואב ציין מקודם, שנבנו על בסיס השלב הראשון, ובנוסף הבאנו עוד רשימה של מגמות בתחומים שונים, טכנולוגיה, כלכלה, ערכים וכו', שאמורות להשפיע או יכולות להשפיע על הדיון. איזה מילה? גריינים? טיזרים, טיזרים. בסופו של דבר ייצרנו 27 גריינים שחולקו לקטגוריות של סביבה, גיאוגרפיה, רובוטים בשדה הקרב 2035, שזה למעשה התוצר של השלב הראשון, צבא וביטחון, כלכלה, חברה, אתיקה וכדומה. כל הגריינים האלה היו כקלט לתחילת הדיון. ככה נראה גריין. כמו שאתם רואים, זה קטע מאוד קצר כדי לא להעיף את המשתתפים, מתומצת, עם לינקים למידע משלים, והגרעינים האלה היו בתוך המערכת ועמדו לרשותם של כל אחד ואחד מהמשתמשים. אז הדיון התחיל בשלב השאלות, כמו שאמרתי, ככה נראית שאלה. מנוסחת כשאלה, יש לה קטע טקסט, והמשתמשים שמייצרים שאלות, זה הם מייצרים, זה לא אנחנו מייצרים, כל אחד מהמשתתפים מייצר שאלות משלו, יכולים גם להוסיף אליהם קישורים, קבצים מהארגון או קישורים לאינטרנט, ויוצרים למעשה, כל שאלה היא למעשה מאגר ידע קטן. אל מול השאלות האלו, כמענה לשאלות האלו, המשתתפים מייצרים הגדים, רעיונות, ככה נראה רעיון, אתם רואים, יש לו כותרת, יש לו גוף, ויש לו כישורים נלווים, כמו בשאלה. אל מול כל אחד מהרעיונות האלו, התקיים דיון על ידי המשתתפים, בהערות ובהערות שכנגד. משתתפים יכולים להוסיף הערות בעד, נגד, לענות אחד לשני. המטרה בסופו של דבר של כל הדיון סביב ההגדים, היא שבעל ההגד יהיה מסוגל בסופו של דבר לשפר את ההגד שהוא יצר לאור ההערות. ההערות הן קונסטרוקטיביות. בשלב השלישי למעשה לקחנו את רשימת ההגדים והמשתתפים דרגו את ההגדים האלו בפרמטרים שונים. כמו שאתם יכולים לראות פה, פרמטר של חשיבות, פרמטר של מצב היישום בפועל, עדיפות למימוש, מה הסבירות לממש את ההגד הזה. והמשתתפים גם פה מנהלים תהליך איטרטיבי של גם דירוג, הם יכולים לראות את הדירוג הקבוצתי, הם יכולים לראות את ההערות של אחרים לדירוג,
ואולי גם להשתכנע ולשנות את הדירוג. זה תהליך מאוד אינטראקטיבי. קצת מספרים על השלבים האלו. בשלב השאלות יצרנו בקבוצת המשתתפים 143 שאלות שכל המשתתפים יצרו בנושאים השונים, בקטגוריות השונות. מנהלת הדיון שכללה אותי, את יואב אלירן, למעשה לקחנו את השאלות האלו וערכנו אותם ל-42 שאלות מגובשות מצרפיות, דיקנו כפולים וכן הלאה וכן הלאה, אבל לא הועדנו מהאותנטיות של השאלות המקוריות. בשלב הזה השתתפו כ-20 משתתפים והוא ערך כ-3 שבועות. 42 השאלות המצרפיות היו הקלט לשלב השני, שבו מולם עלו 152 אגדים שהמשתתפים העלו ו-170 הנמקות. אנחנו לקחנו את זה ממנהלת הדיון וצמצמנו את זה ל-38 אגדים מצרפיים, כאשר האגדים האלו עברו לשלב הבא ושם דורגו וניתנו הנמקות. אתם יכולים לראות את המספרים פה. בסך הכל בממוצע היה לנו 15-20 דירוגים לכל אגד בשלב השלישי. הדיון כולו לקח כ-3 חודשים. ואני רוצה לסיים באיזושהי הסתכלות ראשונית על ההתפלגות של האגדים על פני הקטריונים. אתם יכולים לראות שרוב האגדים שדורגו הוגדרו על ידי המשתתפים כחשובים לעתיד הארגון, במקרה הזה זה לעתיד מדינת ישראל. רוב האגדים, 66%, הוגדרו כחשובים, 58% הוגדרו כבעלי עדיפות אישית גבוהה, סבירות למימוש, 84% הוגדרו כבעלי סבירות בינונית למימוש ומעלה, ורמת יישום נוכחית, 84% מהאגדים המשתתפים אמרו שהם לא מיושמים כיום. זאת אומרת, בשורה התחתונה, אם אנחנו מנתחים את הגרף הזה, זה אומר שיש לנו הרבה מאוד אגדים שהם חשובים ושאינם מיושמים כיום. זאת אומרת, בראייה הזאת הקבוצה... זה לא מובן בגרף, הם מתייחסים ל-20 שנה אגדים? לא, לא. כי הרבה פעמים עולים רעיונות שנראים כחשובים, אבל בסופו של דבר... זה שאלה את זה, אולי לא מודע לזה שזה כבר קיים ברמה כזו או אחרת, והקבוצה אומרת לו, זה כבר קיים ברמה כזו או אחרת. אז עד כאן נושא המתודולוגיה. אני באמת אעביר תכף את השרביט לפרופסור דוד פסיק, שידבר על התוצאות. אני רוצה להודות למשתתפים בדיון, ליואב וללירן, כי אנחנו באמת עבדנו כצוות בצורה הדוקה, כי זה מהות הדיון פה. כמובן להנהלת המכון שאפשרה את התהליך הזה. תודה.